זוהי ומקס החברים הכי טובים, עם ג'ימבו וסני מוציאים משחקים, מתייפה לי ובונדו מהם מתרפים, העולם של ביגמה כולם משוחעים. שמונה, 9, 10. מי שעומד מאחורי המצעדה ומלפניי הוא העומד. ג'ימבו, ג'ימבו, ג'ימבו. איפה אתה, ג'ימבו? אין לך סיכוי, אני מומחה במחבואים. ג'ימבו. מה זה? אני לא מצליח לצאת. אוף, לאן הוא הלך? אני צריך שיעזור לי לצאת. מצד שני, אם אני אקרא לו, הוא ימצא אותי וינצח. מצד שלישי אני תקוע. וואו, איפה אתה? ג'ימבו! ג'ימבו! איפה הוא? חרשנו כבר את כל העיר. ג'ימבו! היי, אני פה! הנה הוא. סוף סוף, אני תקוע כבר שעות. איך הגעת לשם? הייתה מתקפה של מקטרולים על העיר. הייתי חייב להתחבא. ג'ימבו. שיחקתי מחבואים ונתקעתי פה. טוב, אין ברירה. נצטרך לראות אותך מהתותח. לא, אני לא מוכן. בפעם שעברה כאב לי הטוסי כל השבוע. יש לי רעיון. מה קרה? מה זה? מה הם עושים? התותח! עצור! מה אתה עושה? ג'ימבו נתקע בתותח, צריך לחלץ אותו. שלא תעיזו! זה תותח המזל של הברון מיקהאוזן! מי? הברון מיקהאוזן! זה שאמר, אל נא תיפולו רוחכם חברים, עם קצת מזל הדברים מסתדרים. איך זה שאתם לא יודעים עובדות היסטוריות כל כך חשובות? העובדה ההיסטורית החשובה ביותר כרגע היא שג'ימבו תקוע בתותח. לא. אני לא מוכן שהנוער של ימינו יהיה בור ועם הארץ בתולדות מיקמק סיטי. אני עצמי אספר לכם עכשיו את הסיפור על התותח של הברון מיקהאוזן. אבל מה יהיה עם ג'ימבו? אוף. אל נא תיפולו רוחכם חברים, עם קצת מזל... הדברים מסתדרים! שבו. לפני מאות שנים חי במיקמק סיטי הברון מיקהאוזן. ערב אחד ישב לתומו הברון מיקהאוזן בפונדק המקומי ובדק את טופס המיקארט שמילא יום קודם. אני לא מאמין, זכיתי בפרס הגדול, המזל האיר לי פנים. מיקהאוזן התרגש כל כך שלא הבחין בשני טיפוסים מפוקפקים שישבו לא רחוק ממנו. שודדת הים הנוראה מיקסיליה ועוזרה הנאלח ג'ון מיקסילבר אדום האף. שמעת? אנחנו נעקוב אחריו וניקח ממנו את הפרס. אתם יודעים מה היה הפרס הגדול? מה? מפת האוצר של האי מגמונזיה. אין שום אי כזה. יש לי תחושה שהסיפור הזה הוא לא יותר מאשר מיתוס אורבני בעל חשיבות מינורית. ובמקמקית מדוברת? צ'יזבט. אתה טועה, חבוב, אתה טועה. הכל אמת לאמיתה. הברון מיקהאוזן יצא לו למסע עם צוות מלאכים מצוינים אחד-אחד. ג'וני הנועז, מיק צ'רלי, המוח, מיק מרי העשויה ללא חת, ומיק ג'אקר, הבדרן של האונייה. אהוי! שם על ההגה! לצד שמאל! איי קפטן. איי קפטן. אהוי, מה זה? זו שפה של מלאכים. אהוי ג'ימבו! איך אתה מרגיש? אני מרגיש, אהוי ואבוי! בדרכם אל מיקמונזיה חלפו הברון ומלאכיו על פני האיים המקריבים, בואכה יהיה מגלפגוס, בלי לדעת שיש להם חברה לא כל כך רצויה. מצויר. אנחנו בדרך לאוצר שיהפוך אותי לשודדת הים העשירה ביותר במיקמק סיטי. ומה איתי? טוב ששאלת. בעזרת הכסף אחליף אותך סוף סוף בעוזר טוב יותר.
כאשר ניסו גיבורינו לעבור את מיצרי מיברלטר, הם נתקלו ביצור נוראי, המיקספינקס. שטויות, אין דבר כזה מיקספינקס. די, תפסיקו לעצור כל רגע. ג'ימבו? מה אכפת לי אם הסיפור אמיתי או לא? אני מת לדעת מה קורה בסוף. אז איפה היינו? כן, המיקספינקס. אם אינכם חפצים לעבור, תחילה את חידתי תצטרכו לפתור. אנחנו אבודים. אף אחד מעולם עוד לא פתר את חידת המיקספינקס. אל נאיפלו פניכם, חברים. עם קצת מזל, הדברים מסתדרים. אם תענו נכונה, פרס תקבלו. אך אם לא, לקרקעית הים תצללו. הלך עלינו. כמה זה? 2,000,000 בחזקת 193 או 70 מיליארד כפול 0 חלקי 700 טריליון. זה קשה! אין לי שום מוזל. כרגיל, החידה לא נפתרה. מיד יגיע סופכם הנורא. התשובה היא 0. נכון. אתה הראשון שפתר את חידת המיקספינקס. על פי חוקי המיקספינקס, אם אני צריך לפרוש עכשיו, עד שאמציא חידה חדשה. טוב, אין ברירה. אני אלך לשבור על זה את הראש. רגע, מה עם הפרס שהבטחת לנו? כן. מה זה? פרס אשר יכול להטביע את חלומכם. אוי, לא! אך אולי גם להציל את חייכם. הספינה התקרבה אל עבר האי, והמלאכים היו סקרנים לדעת. מה יש בקופסה? אך בדיוק לפני שפתחו אותה... חברים, תראו! הקשב לי, הברון מקרזי! אני שודדת הים הנוראה מיקסיליה, ואני דורשת שתסתלק מיד ותשאיר לי את האוצר. מה? מי חושבת שהיא? חייבים להילחם בה. קפטן? לרוע המזל, הייתה למיקהאוזן חולשה אחת גדולה. איזה אומץ לב! איזו נחישות! אני חושב שאני... מאוהב. מה? מה פתאום אהבה עכשיו? בדיוק בשיא האקשן? להפך, סוף סוף האגדה הזאת נהיית מעניינת. אתם מוכנים להקשיב? מה פתאום אהבה עכשיו? אנחנו צריכים להילחם. מיקסיליה. אבל היא שודדת ים מרושעת. היי! אתה מדבר פה אל אשתי לעתיד! אם לא תיכנעו, יש בידי כלי נשק שישמיד את כולכם! מיקסיליה, יופייך הוא נשכך האכזר מכל. מה זה? על מה הוא מדבר? גברתי, נראה לי שהוא נדלק עלייך. מצוין. את מרשה לחצוף הזה להתאהב בך? ודאי, אוויל. אני אשבור את ליבו. לב שבור נכנע בקלות. מיקסיליה, פגשתי אחת, שמה מיקסיליה. מקרזן, כוחה הוא נופת צופים באוזניי. תתקרב קצת, שיוכל לשמוע טוב יותר את שירתך הנהדרת. יש לי רק חלום. תתקרב עוד, יקירי. לקנות ליהלום! וואו. כשאשתלט על האוצר אקנה לעצמי המון יהלומים. שברת את ליבי. שמעתם? הוא נכנע. יקנו גם אתם. נכנע? מה פתאום נכנע? הוא לא נכנע וגם אנחנו לא! אם כך, זהו הסוף שלכם. חוצפנים! אין ברירה, תכין את התותח. כן, גברתי. מיקסיליה, איך יכולת לעשות לי דבר כזה? אל תדאג, אתה תמצא מישהי אחרת. אוי ואבוי, תראו חברים. אוי לא! תותח! הלך עלינו. מה זה? הפרס של המיקספינקס! וכך טבע האי מיקמונזיה במצולות הים עם תיבת האוצר. האוצר! קפטן, אני חושב שתצטרך להמשיך למלא מקארד. יש לי חידה חדשה. אוי לא! לא לכם. לכם. כמה זה? 2,073,3 טריליון כפול 0 פלוס 2. אין לי מושג. אתה יודע? 0? 0? תשובתך היא ממש טעות חמורה. חסר דמיונות, המיקספינקס הנורא. התשובה היא 2. הוא לא יחזיק הרבה זמן עם החידה הזו. אתם רואים, חברים? עם קצת מזל, הדברים מסתדרים.
מה מסתדרים? האוצר טבע. נכון, אבל חיינו ניצלו בזכות התותח הזה. זהו תותח המזל שלנו. ומאז ועד היום, התותח מוצב בכיכר העיר כאות מופת למזלו הטוב של מיקהאוזן, גיבורה הדגול של מיקמק סיטי. אין שום סיכוי שהסיפור הזה אמיתי. היי, אל נא תיפולו רוחכם, חברים! הטוסיק שלי! עם קצת מזל הדברים מסתדרים! אני לא מאמין, זה סיפור אמיתי. מצאתי את האוצר! תודה רבה. זה מה שהאוצר שווה? 4.5 מיקשייקים? אלה מטבעות מלפני מאות שנים. הערך שלהם ירד מאוד. השאלה היא, מה נעשה עם החצי מיקשי? זה ברור. אלוויס! קול.